יש מחלוקת בין רבי נחמן מברסלב לבין הפסיכולוגים. מה המחלוקת? רבי נחמן מברסלב אומר, בשעה שאדם כועס, מקפיד, מבזים אותו, עיקר התיקון והתשובה ישמע בזיונו אדם וישתוק. רבי נחמן מברסלב אומר, תשתוק, מבזים אותך, תשתוק. הפסיכולוגים אומרים שאם אדם מבזים אותו והוא ישתוק, על ידי זה הוא יכול להיות חולה, כי כל הדמים מתחילים להתעורר בתוכו, הר געש בתוכו, והוא לא מוציא את זה החוצה, זה יכול לפגוע בו. וזה מגביר ומעצים את המלחמה שבתוכו, ויכול גם להזיק לאדם. לכאורה יש פה מחלוקת בין רבי נחמן לבין הפסיכולוגים. אבל באמת זה לא מחלוקת. אלא רבי נחמן מברסלב אומר, כשמבזים אותנו, כשאנחנו כועסים, מקפידים, השתיקה צריכה להיות שתיקה עם מחשבה של אמונה. לדעת, השם עושה לי את זה לטובתי הנצחית. ברגע שאדם מכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה, על ידי זה כל השתיקה הופכת להיות רפואה עצומה ונוראית. כך מובא בליקוטי מוהר"ן. ואילו הפסיכולוגים שאומרים שזה מזיק, השתיקה מזיקה, הם מתכוונים שאדם שותק, הוא מפחד מהשני. הוא לא מכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה. באמת נכון, אלו ואלו דברי אלוקים. גם רבי נחמן צודק וגם הפסיכולוגים צודקים. אם השתיקה היא עם אמונה, נמשכים על ידי הרפואות. כי אדם יודע, השם אמר לו כלל. אז על ידי זה נמשכים רפואות גדולות. אבל אם אדם שותק הוא מפחד, והוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא בתמונה, למה אני לא מרביץ לאותו אדם שמבזה אותי? כי אני מפחד ממנו. זה שתיקה שמובילה למזיקה לאדם. לכן צריך לשתוק, אבל צריך להיות שתיקה של אמונה. להכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה. השם אמר לו כלל, ועל ידי זה זוכים לכל הברכות והישועות.